No. נציב יום, אליהו בן סניורה ושירה בת שולמית, חזרה בתשובה שלמה מאהבה במהרה, ויזכו לחנך את יוצאי חלציהם על פי התורה הקדושה, אמן. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך ולא רחוקי, לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא, כי קרוב אליך הדבר מאוד. הרמב"ן כותב, מצווה זו היא מצוות התשובה. אבל יצר הרע מפתה את האדם במחשבות של דופי, למנוע אותו מלהתחרט על המעשים ולעשות תשובה. אחת מהדרכים זה מה שכתב בנפש החיים, רבנו חיים מוולוז'ין, כי חטאי האדם לא לבד שגורמים רעה לעצמו, עוד מקלקלים ופוגמים בכל הבריאה כולה ובעולמות העליונים. וזהו מה שאמרו חכמים, זכרונם לברכה, דע מה למעלה ממך. תדע לך שאתה גורם את כל הקלקולים, זה הכל ממך. אל תחשוב שאתה פועל רעות רק כלפי עצמך, אלא אתה משבש ופוגם ומקלקל בכל העולמות כולם. על כן בא השטן לערבב את האדם ואומר לו, איך אתה יכול לעשות תשובה? מה, אתה יכול לעלות לשמיים תקן מה שאתה פגמת למעלה? מילא פה אתה יכול לעשות תשובה, אבל איך תתקן את כל מה שעשית בעולמות למעלה? אבל על זה באה התורה ומגלה לנו את סוד התשובה, שכל הפגמים קרובים מאוד לתיקון, בתיקון העצמי של האדם. לכן כתוב, כי קרוב אליך דבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. מה קודם כתוב? כי המצווה הזאת אשר אנחנו מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקי, לא בשמיים היא ולא מעבר לים, לא מה שאומר לך יצר הרע, איך תתקן את השמיים, כל מה שעשית. קרוב אליך הדבר מאוד. וזהו שאמרו, גדולה תשובה שבשביל יחיד שעשה תשובה מוחלין לו בלכל העולם כולו. מה זה לכל העולם כולו? כיוון שהוא פגם בכל העולם כולו על ידי מעשיו, אז בתשובה שהוא עושה הוא מתקן איפה שהוא קלקל בכל העולמות כולן. כזהו כוחה של תשובה. אבל על האדם להתחיל מעצמו לתקן את נפשו באמת. ואז הוא ישיג סייעתא דשמיא שיסובב בתשובתו את תיקון העולם. אמרו על רבי אלעזר בן דורדיה שלא הניח זונה אחת בעולם. פעם אחת שמע שיש אחת כזאת, נטל כיס דינרין. אמרה לו, כך אלעזר בן דורדיה, אין מקבלים אותו בתשובה, אנחנו לא מספרים את כל הסיפור. הלך ועמד בין שני הרים וגבעות, אמר להם, הרים וגבעות, בקשו עליי רחמים, שמיים וארץ, חמה ולבנה, בקשו עליי רחמים. אמרו לו, עד שאנחנו מבקשים עליך, נבקש על עצמנו. יש פסוקים על זה, על כל דבר. אמר, אין הדבר תלוי, אלא בי. הניח ראשו בין ברכיו וגעה בבכייה עד שיצתה נשמתו. יצאה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. ואמר רבי, לא דיין לבעלי תשובה שמקבלין אותן, אלא שקורין אותן רבי. מכלומניק נהיה רבי. כל העולם כולו התעוררו ולמדו מרבי אלעזר בן דורדיה שאין הדבר תלוי אלא בי. כל עניין התשובה תלוי רק באדם עצמו, והוא נשאר רבי לכל הדורות, הרבי שמלמד את התשובה, שהכל תלוי רק בי.
וקרוב הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. אבל זה אם יתקן הכל ויחוף את ליבו באמת, לא לחוף ראשו כאגמון, הוא רק מתכופף ועושה ככה. לא, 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 צריך לפתח חרצובות רשע. השטן כבר לחד וכבש את כל העולם, ועוד הולך וכובש את כל העולם כולו, לא רק ברשת של התאווה, כי אם גם ברשת של הטעות המסתעפת מן התאווה בלי דעת, בלי דעת, בא בתחבולות שונות להטעות את הבריות, ומתחסד וצובח. לא רק הוא, יש לו הרבה אנשים שעושים שירות, וצובח ככרוכיה. מה זה כרוכיה? מי יודע מה זה כרוכיה? עוף שקוראים לו עגור, והוא צועק. הוא בא מתחסד וצועק ככרוכיה לתיקון האדם, אבל לא אומר לו לתקן את הלב, את הנפש. הוא אומר לו צריך לתקן את העולם, צריך לתקן את העולם. מה הכוונה שלו? בונים מגדלים, פורחים באוויר, מוריד אותם לתהום, למצולות, צוללנים, מחפשים בים, מחפשים במאדים, מחפשים פה, בונים מגדלים, משפצים, עושים מכשירים, הכל. והכל על חשבון תיקון העולם האמיתי, העולם הרוחני שמחזיק את הגשמי. אבל מה הסוף? הסוף זה מה שאמרו חכמים זכרונם לברכה. וככה אמר חובת הלבבות. כל מה שנתוסף העולם יישוב, מוסיף השכל חורבן. כמה שהעולם הזה מתיישב יותר, משתכלל יותר, מתפתח יותר, השכל נחרב. כי האדם כל הזמן סביב החומר, הוא משכיח אותו בכלל ממציאותו, מענייניו, מחשבון נפשו, מתכליתו. זה העבודה של יצר הרע, להסיט את האדם, לפתות אותו, להסיק אותו. אז לכן צריך לדעת, אין הדבר תלוי אלא בי. אל תחכו לשום סיוע משום גורם. אם תרצו, תחליטו. וכשתחליטו שזה יהיה אמיתי, מתוך הלב ומיד. רבי בכה, יש קונה עולמו בשעה אחת. על מה הוא בכה? שאפשר לקנות העולם הבא בשעה אחת. בכמה שעות יש לנו? כל יום 24, כפול 365, כפול עשרות שנים. איפה השעה הזאת שקנית את העולם הבא? יכולת לקנות בשעה אחת? איפה היא? עד עכשיו לא ניצלת אפילו שעה אחת? כל השעות בזבזת עם יצר הרע וכל התככים שלו? אין הדבר תלוי אלא בי. ויפה שעה אחת קודם. רבי חנניה בן עגשיא אומר, רוסו